טוב, אחים יקרים, עם קדושים, הגאולה הקרובה, המשיח כבר פה, לא נשאר עוד הרבה זמן, הקדוש ברוך הוא הופך את העולם, הנה הגיע עכשיו עוד מעט, עוד איזה וריאנט, אני יודע איזה, זהו נגמר, זה לא יחזור למה שיש, שישכחו מזה, רוצים פיצות באיטליה, רוצים דובאי, רוצים די, מספיק, נגמר הסיפור. רוצים תאילנד, רוצים די, מספיק, אנחנו רוצים את המשיח, רוצים את בורא עולם, רוצים את בית המקדש, רוצים את כבוד השכינה, את שמחת השכינה. ואין עוד מלבדו. ואין עוד מלבדו, כמה אתה צודק. אין עוד מלבדו. רצים לפוטין, רצים לפה, רצים לבעדן, לביידן, מספיק, די, די, כמה, כמה. כמה עוד נמשיך לרדוף אחרי השקר הזה? אמרנו שדור הפלגה לא למד מדור אנוש ולא למד מדור המבול, הפך אותם לקופים. מה רוצים הדור הזה? מה רוצה הדור הזה לפני הגאולה, לפני המשיח? תודה הרב שמעון. זה ממש שורף אותי, אומר את זה, לא חס ושלום, לא לקטרג, לא ללעוג, זה שורף אותי. אני אומר לכם, אני הולך עם ראש באדמה, אבל עם לב בשמיים, כי אני יודע שהגאולה קרובה. אבל אני דואג, אני דואג לאחים שלי, אני דואג לחברים שלי, אני דואג לקרובים שלי. זה לא משחק מה שהולך, זה, אם אנשים הולכים להפסיד את הנצח, תבינו, אחים יקרים. לא הולכים להפסיד עוד גלגול. אין יותר גלגולים. הולכים להפסיד נצח. אתם יודעים מה זה נצח? נצח, אם אני אקח את כל הימים בעולם, את כל האוקיינוסים אני אקח, את כל האגמים, את כל הנחלים, את כל המפלים, אני אשים את כל המים בקונוס, ובקצה תרד טיפה למיליארד שנה. כמו שעון חול. ותרד טיפה למיליארד שנה, ועוד לא התחלתי לדבר אתכם על נצח. טיפה למיליארד שנה, וכל המים של כל הימים נמצאים בקונוס הזה. ועוד לא התחלתי לדבר על נצח. וזה אוטוטו, אוטוטו, אוטוטו. חבר'ה, תבינו, זה לא נשאר עוד הרבה זמן. הנה, אני לא רוצה לחשוף יותר מדי דברים, אבל תתכוננו, הולכים לעשות משהו עוד מעט עם איראן. הם לא נורמליים. הם הולכים להרים את, כמו ארגש אם יקום המדינה הזו. הקדוש ברוך הוא ייתן להם לשלוט בעולם 9 חודשים, שכר על מה שכורש נשן לבנות את בית המקדש. הקדוש ברוך הוא לא מקפח שכר אבריה. אף אומה. אז מה, ניתן להם שילכו עם פצצות אטום וכדומה? מה יעזור לנו? אם לא נפנה לקדוש ברוך הוא, רעידת אדמה הוא יכול להפוך את כולם שם. יש לקדוש ברוך הוא בעיה להושיע ברב ומועד, נתעורר. מיליארד מוסלמים עלינו עוד מעט, מיליארד, מה נעשה? למי נפנה אם לא להבינו בשמיים? אז כדאי עכשיו, ומהר, ומה שיותר באמת מכל הלב, וכדאי. לא נשאר הרבה זמן. לא נשאר הרבה זמן. פתאום, ופתאום, ופתאום יבוא אדון לחלו. יפה מאוד צדיק, מכל מקום אחים יקרים, לקדוש ברוך הוא, אין בעיה להושיע ברב ובמעט, אין לו בעיה. ואנחנו יודעים, שבו לכם פה עם החמור, עם שדומה לחמור, ואני והנער נלכה ונשובה עליכם. רש"י אומר, ברוח הקודש ידע שהם יחזרו שניהם. זה לא, הקדוש ברוך הוא עלה בדעתו שהוא חס שלום יעקוד את יצחק. הקדוש ברוך הוא נתן לאברהם אבינו, עקד אותו, אבל שחלילה ישחוט אותו. הוא, מה פתאום? אברהם עמיד כל חייו ידע שהקדוש ברוך הוא, ויחישה להשם, הקדוש ברוך הוא נגד חס ושלום, קורבן אדם, מקריב קורבן בהמה. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. זה מה שעם ישראל מקריב בבית המקדש. שנייה צדיק, עוד דקה אחת, מאמי. עוד דקה אחת. אז נשתחווה ונשובה אליכם, מכוח ונשובה אליכם, שהיה לו קודש שישובו. אז יש, בעל טור אומר שיש 6 פעמים נשובה, 6 פעמים נשתחווה ונשובה. ניתנה ראש ונשובה, לך ונשובה, נחפשה דרכנו ונחקורה ונשובה עד השם, זה נאמר על הגלויות, השיבנו השיב אליך ונשובה, לכו ונשובה אל השם, זה גם כן מדובר על הגלויות. אז בזכות אברהם אבינו צדיקים, יש לנו תשובה. אברהם אבינו הוא כוח התשובה של כל מה שאנחנו עושים עד ימות משיח. זהו, זה העניין, בזכות הנשובה הזה זכו עם ישראל לתשובה.
לכו ונשובה אל השם. אחים יקרים, נחפשה דרכנו ונשובה. יש גם חס ושלום, לא, יש גם ודאי, השיבנו נשיבה אליך, אבל יש חס ושלום מציאות שבה ניתנה ראש ונשובה. זכרנו את השומים, את האבטיחים, את מה שהיה לו משהו ממה האבטיחים, עבודת פרך. ניתנה ראש ונשובה, ערב רב רצו לחזור על המצרים. אז מי שלא זכה, זהו, אבל מי שזכה, אז חוזרים בחשבה לקשורם, וזהו לכו ונשוב אל השם, זה הגלויות. תראו לכם שיש מעשרת השבטים בנהר הסמבטיון, בין נהר חבר, ג'וזן וסמבטיון, בין אפגניסטן לפקיסטן, נמצאים שם צאצאים של עשרת השבטים. חד משמעית, יש, מה? לא, זה לא פרס, זה מזרח צפון פרס, זה נהר ג'וזן, הסמבטיון, בין אפגניסטן לפקיסטן הייתה עמותה שנקראת עמותת המשב. הרב אביחי, יהודי יקר היה, הוא, כשאני חזרתי בתשובה לפני 30 שנה וישבתי בית המדרש, מי שליווה אותי זה הבן שלו, הרב דוד אביחי. אבא אמר לי, הוא יש לו, הרב דוד אביחי אמר לי, יש לי אבא שיש לו עמותה שמתעסקת עם עשרת השבטים, והוא שמע עליך שאתה איש שב"כ שחזרת בתשובה, הוא רוצה לדבר איתך. אמרתי בשמחה, שיבוא. הוא הגיע, אמר לי, שמע, אני רוצה שתיסע איתי לפקיסטן, לנהר חבר, ג'וזן, אני אראה לך הוכחות, אתה לא תאמין. אמרתי, למה אתה צריך אותי? אמר, תראה, אתה איש שבק, אתה היית מעבר לזה, אני צריך אחד כמוך, ואתה תראה, אתה תתמסר לזה. אני כבר אדם מבוגר, תיקח את זה לעצמך. אמרתי לו, תשמע, אני לא יודע לברך שהכל יהיה בדברו, אתה רוצה שניסע איתך עכשיו? תן לי לשבת את המדרש כמה חודשים, להתחזק, להתאגן, לדעת קצת חומש, לדעת קצת משניות, קצת הלכות. אני אסע עכשיו לחוץ לארץ, עזוב אותי. אני לא נוסע. אז הוא אומר, טוב, אני עוד שבועיים נוסע. אמרתי, אתה נוסע לבד? הוא אומר, כן. אמרתי, ואיפה הממשלה? הוא אומר, אף אחד לא עוזר לי. אמרתי, אני מוכן להפגיש אותך עם ראש הממשלה ועם אריק שרון. בבקשה, אתה רוצה? הוא אומר, מה, אתה יכול לעשות את זה? אמרתי, אם אתה רוצה, נפגש. נסענו לשמיר. שמיר ישב, אמרתי לו, תשמע, יצחק, תשמע אותו. והוא הביא הוכחות, יש שם אנשים שחיים חיים של יהודים. אמנם הם חיים תחת חסות מוסלמית, זה משטר מוסלמי, אבל שמות, ליוואני, שבט ליוואני יש שם, חמולה. מה זה ליוואני? לוי. רובואני, איזה שבט זה? ראובן. תלית, הם מראים להם תלית, הם מראים לו תלית. יש להם שם מזבח, הם מעלים רק בהמות טהורות. כל מה שקשור לשבת, נידה, זה לא יאמן. מסתכל על יצחק שמיר, אומר לו, שאלנו לך שבת וזה, זה לא יאמן. אבל הם חיים תחת משטר מוסלמי, זה כבר אלפי שנים. בקיצור, שמיר אומר לו, מה אתה רוצה ממני, מה אתה רוצה שאני אעשה? הוא אומר, אני לא רוצה שום דבר, אני רוצה רק שתדע מזה. שמיר מסתכל, אומר, מה אתה, אילן, מה אתה מציע? אמרתי, תשלחו אנשים מהמוסד, לראות מה קורה פה. ומה עם הרבנות? אמרתי, זה אני לא יודע. יכול להיות שהם חייבים גיור לחומריה, אבל זה עניין הלכתי, זה צריכים לשאול את הרבנים הראשיים. בקיצור, שנייה אחת צדיק, בקיצור, אנחנו יוצאים, הוא אמר לרב אביחיל, תעשה שיעורי בית, תן לי תשובות על השאלות ששאלתי. יצאנו החוצה, הרב אביחיל אומר, למה אתה אומר? אמרתי, לא יעשה עם זה שום דבר. אומר, למה? אמרתי, אני מכיר אותו. אם היה רוצה לעשות משהו, היה קורא עכשיו לראש המוסד. אומר לו, תשמע, יש פה עניין, מנחם בגין הביא את הפלשמורה והביא את היהודים מהאתיופיה, שיביאו אותם עכשיו. אבל זה לא תפקיד שלו, זה תפקיד של משיח, אמרתי לו. אבל תיתן לו תשובות, הוא רוצה תשובות, שלח לו תשובות. שבוע אחד מכאן נפגשתי עם אריק שרון, אריק שרון אמר, אתם מרתקים את דמיוני. כך אמר, מרתקים את דמיוני. מה, 8-9 מיליון איש נעלה לארץ? הוא כבר עשה כנראה חשבון פוליטי. הוא יעלה אותם, אז יהיה לו... יהיה לו אנשים שיבחרו בו, כנראה ככה פוליטיקאים חושבים, אבל מרתקים את דמיוני. ואז הוא שאל, מה אתם רוצים שנעשה? אני אמרתי, תשלחו אנשי מוסד, לראות, כמו שלחתם באתיופיה, תשלחו גם לשם. ואריק אמר לו, טוב, אני אראה מה לעשות. יצאנו החוצה, שלום משה, יצאנו החוצה, שאלתי, נו, מה אתה אומר? אריק הוא יעשה, הוא לא יעשה. אמרתי, למה? אבל הוא שונה קצת, הוא בולדוזר, הוא יעשה. אמרתי, לא יעשה. למה? זה תפקיד של משיח. לא ראיתי את הניצוץ בעיניים.
וזה ברור שמשיח יביא אותם. אז לכו בעזרת השם, וזהו, לכו ונשוב אל השם, אוטוטו, ושבו עובדים מארץ אשור, ונלחם מארץ מצרים, ישתחוו אל השם מהר השם, זה לא ייקח עוד הרבה זמן. זה תפקיד.